לשים בתיק חירום שלכם לשנה החדשה בבית ספר. הסרטון הכי מתבקש שלי חברות, אז בואו נתחיל. יש שני הדברים הכי חשובים בעיניי, דורדורנט, והכי חשוב שהוא יהיה ספריי, ובושם כלשהו קטן. אני יוצאת אלה מהסוג פעם עולים איזה 30 שקלים, יש גם כאלה יותר זולים. אובייסלי מסרק קטן, אין מה לעשות, זה חובה. וסמכו עליי שכדאי לכם גם לשים שמן לשיער בתיק. אם השיער שלכם הופך להיות פריזי כזה, או פתאום לא נראה טוב או לא מריח טוב, זה עומד להיות very helpful for you. כמובן שמוצרי שפתיים חברות. הכי חשוב כמובן זה הלחות, אבל אני תמיד שמה את כל הליפ קומבו שלי בפנים. כל מקרה חיזוק זה משהו שאני לא לקחתי איתי לבית ספר כשהייתי. זוכרת משמעית טעות, כי פשוט האיפור שלי היה נהרס לפעמים. יש תוספון כזה של פורמל חברות שלי שאפשר לשים אותו גם על איפור שכבר עשיתם כבר כאילו, גם על פודרה, ולכן הוא טוב כדי לחזק בבית ספר. קונסילר לחיזוק, משהו שאני לא מימשתי כשהייתי בבית ספר. פודרה לחיזוק ופאף זה גם ממש חשוב. בתור מישהי שהעור פנים שלה מאוד שומני. מטען היד זה משהו שאף אחד לא אומר. אני יכולה להגיד לכם שלא תמיד אני מצאתי איפה להטעין בבית ספר או איך להטעין בבית ספר, אז מטען היד זה חד משמעית אחד הדברים החשובים. גם מסרי גבות זה חשוב, כל החברות שלי תמיד מבקשות ממני. עוד דבר חשוב זה לקחת איתכם כסף. במקרה שפתאום נתקעתם בלי אוכל ואתם רוצות לקנות משהו מהקפיטריה. חשוב גם שתיקחו לכם קליפס וגומיות. אמנם אין לי פה בבית כי גמרתי אותם אתמול, אבל תכניסו מסטיקים בפנים סבבה. אף אחד לא אוהב שיש לו ריח רע מהפה.